חגיגת פועדו והגיס בסופר פארם. אוספים קבלות על קניית 5 אריזות ג'מבו ומקבלים את בובת פועדו הענקית או מערכת מצעים פועדו מתנה. חגיגת פועדו והגיס, רק בסופר פארם. שבי. שבי. מיד. מה אני אמרתי? ארצה. ארצה, אמרתי, ארצה. רגלי. אין צ'אנס. רק בצ'אנס יש לך צ'אנס. המשחק עם סיכויי השחייה הגבוהים ביותר. צ'אנס, תתרגל להרוויח. צ'אנס, תתרגל להרוויח. שלום לכם. אני שמחה לארח באולפן דמות מיוחדת במינה. אמקור מטאור. מה לא אמרו עליו? שהוא מקדים את זמנו בעיצוב ובהנדסת אנוש, שהוא פריצת דרך טכנולוגית, אבל ראיתם כמה שהוא יפה. אווירון. אם לא תאכל, אין טלוויזיה. אוף טוב מגישה, בורגר וקבע ביתיים להכנה מהירה במיקרוגל. אוף טוב, היחיד שנכנס אליי הביתה. זאת חולצה של שון, דבר כזה קשה להוציא. עד הכל כאן. אבקה שהיא 10, מסירה כתמים, כמו שאני אוהבת. לא מאמינה. זה פשוט טיפ. זה ממש מחזיר אותי לבית של אמא שלי. מחסל את כתמים, מדווח את גדים. טיפ אקסל! גלי את האושר בדאודורנט החדש של פא. אקסוטי. מרגש. רעננות אקטיבית. 24 שעות. לאורך כל היום. פאר, משב של רעננות. הפלגתי בשכונה, נתפסתי על תמונה, הפעלתי את הקומבינה, היא לא כל כך הבינה, אז קניתי שלישייה של קודק, קודק, קודק. כמובן, קיבלתי את הפאוץ' לקרב, אני מוכן. מבצע קודק פאוץ', קונים 3 סרטי צילום קודק ומקבלים פאוץ' צבעוני מתנה. עכשיו שיש לי פאוץ', אני שם בו מה שבא לי. המבצע הזה של קודק הוא משהו לא נורמלי. מבצע של פעם בשנה. סיטרואן קסנטיה ותדלוק לשנה בתחנות פס. איך זוכים? בוחרים את אנשי השנה של שידורי קשת ידיעות אחרונות. מתקשרים, ופרס השנה יכול להיות שלכם. אנשי השנה 98, פרטים בידיעות אחרונות ובתחנות פס. Persil Supra, containing active oxygen. Its power releases even the most stubborn dirt, giving you Persil purity. Come with me. You can rely on Persil Supra. Persil, המומחים הבינלאומיים לכביסה. להפוך, ללחוץ, לשחרר. וללחוץ, לשחרר. ללחוץ, לשחרר. כולם להפוך. ועכשיו, ללחוץ, לשחרר. מצוין, ללחוץ, לשחרר. ללחוץ, לשחרר, ללחוץ, לשחרר. יפה, ללחוץ, לשחרר, ללחוץ ובתאבון. מיונז אמיתי של תלמה. גם בבקבוק לחיץ. השף של קנור יצא לאיטליה כדי לתת לרוטב הפסטה מגע איטלקי. הוא למד להעריץ עגבנייה מושלמת, גילה את סוד האיזון המושלם בין תבלינים לעשבי טיבול, והבין מה נשמה איטלקית מעניקה לרוטב. על הפסטה של קנור. סדרת רטבים איטלקיים לפסטה לפי מתכונים מקוריים בחמישה טעמים נפלאים. רוטב על הפסטה. לא להאמין כמה זה טעים. גבוה מעל פני הים, ישר מסלעי הבזל, פורץ כוח החיים, טבעי, צלול, מוגן. הזמינו מי עדן בר, 1-800-800-400. זוהי אחת המסעדות הטובות בעולם. מסורת, דמיון ויצירתיות הצליחו ליצור עולם מופלא של טעמים שרק מעטים זוכים לו. עם סיומה של הארוחה מגיע תורו של התענוג המושלם. חוויה קלאסית יוקרתית ומפתה כל כך, שהכינוח יכול לחכות עד הפעם הבאה. פז'ו, זה התענוג שמוביל אותך. Every night I hope and pray my dream love will come my way and girl to hold in my arms.
שום דבר לא יעזור. במזרני סימונס ארוז כל קפיץ בנפרד, ולכן כל תזוזה בצידו האחד של המזרן אינה מורגשת כלל בצידו השני. לתמיכה מושלמת סימונס, השינה הטובה ביותר בעולם. סוף סוף זה מגיע, ושום דבר כבר לא יהיה מה שהיה. מהיום, ריגלי, ספירמינט, דאבל מינט וג'וסי פרוט, מסטיק ללא סוכר, לטעם טוב יותר שנמשך זמן רב יותר. ריגלי, ספירמינט, דאבל מינט וג'וסי פרוט ללא סוכר. אז נסו אותם עכשיו ותענו גם אתם מכוח המשיכה של המסטיקים בטעם הטוב יותר שנמשך זמן רב יותר. חדש, ריגלי, ספירמינט, דאבל מינט וג'וסי פרוט ללא סוכר, לטעם טוב יותר שנמשך זמן רב יותר. Danone, Danone, Briut ze Danone, Danone, Briut ze Danone, Briut ze Danone, Shastraus, Danone, Shastraus. מכירים את המצב הזה? נכון שהייתם רוצים מישהו לצדכם כשאתם בלחץ? חדש בישראל, AIG VIP. נציג AIG יגיע למקום התאונה בכל שעה ויטפל במקומכם בכל הסידורים. כדי לקבל מחיר ושירות שאין בשום חברת ביטוח אחרת, התקשרו עכשיו. 800-400-400. שימו לב ילדים, מתנות קופצות מחכות לכם עכשיו בדגני הילדים של תלמה. בכל אריזה של דגני הילדים תמצאו כדור גומי קופץ בשלל צבעים וצורות. אז שיהיה לכם קיץ מקפיץ וטעים. מצפת אלי לא נשפך, כי רק בספות הנוער סימונס כל קפיץ ארוז בנפרד. לתמיכה מושלמת סימונס, השינה הטובה ביותר בעולם. ועכשיו מבצע בסימונס. קונים ספת נוער ומקבלים תרגומון הכולל יומן אלקטרוני מתנה. עושים הפסקה ונהנים מהטעם. אבל אחרי האכילה, רמת ה-PH בפה יורדת, מה שעלול לגרום לאששת. מסטיק אורביט הוא גם הנאה מהטעם. אחרי האכילה, אורביט מנטרל את רמת החומציות בפה, ומסייע טוב יותר במניעת אששת, בזכות הטעם הנפלא שנשאר זמן רב. זה היתרון של אורביט. מסטיק אורביט ללא סוכר. תענוג למנוע אששת. שתרצה קיבלת כל מה שתאמין חלמת. מה זה? בנק לאומי נותן לך עכשיו במתנה ויזה וגם דיינר, ואצלנו מתנה זאת מתנה, בלי דמי חבר ובלי דמי הגבלת אחריות. תודה רבה, זה נשמע מצוין. וגם אשראי בתשלומים, בלי ריבית, תמורת נקודות. תגיד, לכולם אתם עושים את כל זה? לכל הכוחות, בנק לאומי. לא כדאי יותר לעשות איזה פרסומת בטלוויזיה? רעיון מצוין. בנק לאומי. התוכנית משודרת במימון סנוקרסט, יצרנית פיצוחים, חטיפי גלידת שמנת מצופים בטעמי וניל ושוקולד. פיצוחים, חטיפי גלידה מטריפים. חדש מסנוקרסט. מה? בעיקרון, מצא חן בינינו. נתקשר בערב. שלום, זה בקשר למודעה? רגע, רק שאלה. תגיד, מה הקוטר של זה? 20 אלף, אנחנו סוגרים איתך עכשיו. 20 אלף? מה קרה לך? זה 21 מטר העומק. תגיד. מה? מישהו באמת הולך לקנות בו? אני בכלל לא מוכר. שמתי מודעה בלוח ננה באינטרנט, לא עלה לי כלום. רציתי לראות אם הרעיון יתפוס. לוח ננה של נטוויז'ן מגיע ל-650 אלף איש. שימו מודעה, אפשר למכור אפילו בו. נטוויז'ן, מה אתה עושה עם האינטרנט שלך? רותי, אני עוזב אותך. היא צעירה ממך. היא גם הרבה יותר יפה ממך. היא אחותך. מעולה! חמוצי בית השיטה, שום דבר לא יכול להרוס את הטעם המעולה. קמתי בבוקר, שתיתי חלב, ותראו איפה אני עכשיו. מבצע עשיר בבריאות. קנו שתי אריזות חלב תנובה מועשר ותקבלו יוגה גבינה מתנה. רוצים עוד? התקשרו לטלמסר ותוכלו לזכות בעשרות חופשות מפנקות ביערות הכרמל. אחוזת בריאות וספא. אני כל כך מועשר. תמיד הוגנים, לכן אתה צריך חברת ביטוח הוגנת שתעמוד לצדך ברגע האמת. הקשר לחמש ביטוח ישיר, לא רק בגלל המחיר.
תראי לי. תראי לי. תראי לי. קטן. ובכל זאת. תראי לי, זוגלובק מאפה. מוצרי מאפה, טעימה תנור. חם, פריך והכי תראי לי. זוגלובק מאפה, הכי תראי לי. גברתי, אין חצי שמנת. אין חצי שמנת, אבל יש חצי מנה. מה חצי מנה? שמנת נובה, חצי מנה. השמנת, אורגינל. הגביע, חצי. חצי, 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 חצי. מבצע סינמה רנץ'. תגדיל את הארוחה בבורגר רנץ' ותקבל השכרת סרט בבלוקבאסטר מתנה. כל יום תוכל חופשה מיסתה. אז תגדיל. אני לא מבין. שתגדיל, תבין. מגיע לך משהו טוב יותר. בדיוק כמו של השמפו שלך, מגיע משהו טוב יותר ממרכך רגיל. חדש, הקונדישנר של Head & Shoulders מעניק לתארך לחוט וברק, וגם לחזק את פעולת השמפו במעט קסקסים. מגיע לך. הקונדישנר החדש של Head & Shoulders. לשיער נהדר, ונקים את הקסקסים. העונה החמה, מיד נמשיך עם סרט חם. ב-1 בספטמבר, דקה אחת לפני 5, בתוכנית הראשונה, מגיש 1, 5 עם גדי סוכניק, ב-1 בספטמבר, דקה ל-5. רשת מגישה, 3 פרסי אוסקר בערב אחד. Your boys, different. הרופאים קיוו שהוא יוכל ללכת. I can run like the wind blows. המורים חשבו שאין לו עתיד. You're a goddamn thing! כל חייו הוא ידע להיות במקום הנכון. I gotta pay. ובזמן הנכון. I believe he said he has your baby. תום הנקס ופורסט גאמפ, הקרנת בכורה. מחר, 8:45 ברשת. מחר באולפן שישי, במעמד צד אחד. אוסלו חגגו השבוע הסכם שכבר מלאו לו 5, אבל הוא עדיין זוכה. I'm very optimistic. הוא הקלעים של חגיגה עצובה. Thank you very much. אולפן שישי, מחר ב-8. מה מושך את מטיילי התרמיל למזרח הרחוק? ומה בעצם הם עושים שם? מסע עולמי בעקבות שוקת הנדודים. ראשון, 8:30, ערוץ 2, תל עד. זיקו ביעוז, מה נתנו לו לעשות בטלוויזיה? שעה שעון, טוק שו, תוכנית בידור. אני לא מגלה סודות מדינה. אבל ביום רביעי ב-10, כולם ידעו. תעשיית הזיכרון, שנה למותה של הנסיכה, מי גורף את הרווחים? מה עושים הנסיכים? האם כובש צ'ארלס את לבבות נתיניו הבריטים? שנה בלי דיאנה, חדשות סוף השבוע, מוצאי שבת ב-8. מתגעגעים לסנדי בר? אוהו! פמיניסטית ולוחמת. הל, האם אישה להכיל למטבח? דוגמנית וחוכבת. אני מתפשטת רק כשהתסריט דורש את זה. האישה המושלמת. יש לך שעה לעשות ביקור צומחה. זוכרים את סנדי בר? תשכחו הכל. ושידורי קשת, חמישי הבא. העונה החמה, מיד נמשיך עם סרט חם. שבת. רצח מסתורי, ואישה אחת מסתורית לא פחות. ברוס וויליס הוא הקורבן הבא. צבע הלילה, שבת, 10:15, ערוץ 2, תל עד. זה מתחיל בשלישייה, ממשיך בזוג, ומי יודע איך זה ייגמר. בליינד דייט עם רבקה מיכאלי, שני, שידורי קשת, העונה החמה. חמישי בערוץ 2. מפורסם יקר, אם בילית על חשבון משלם המיסים, אם חילקת ג'ובים למקורבים, אם התחלת לעשות רוח, אם גידלת אגו נפוח. חכה ביום חמישי, המצב. סטירה שלא מפחדת מאף אחד, המצב. בכל יום חמישי, לאחר מסע עולמי, ערוץ 2 תלעד. שני הבא בערוץ 2. רובי! הוא לחם למען האמת. צדק. המוסר. ולמען החופש ללבוש גאטקיס פגלס רובין הוד דברים בגאטקיס שני הבא ערוץ 2 תלעד שקירה בקרוב בערוץ 2 חיסול רודף פיגוע השתלחות רודפת התנצלות זו המדינה והמקום ואנחנו מבולבלים מה עושים? נפגשים כאן כל שבת בבוקר. עיתונאים ופרשנים מהשורה הראשונה מדברים על האירועים החמים של השבוע. המטבחון 2, בקרוב, בתל עד.